אני מיה, אני בכיתה ו', אני לומדת בחינוך לפסגות כרמיאל מכיתה ג'. החלום שלי זה להיות אדריכלית נוף, כי זה תחום שמאוד מעניין אותי, וחשוב לי להביא משהו שונה ומשהו מיוחד, אז שיהיה לי בהצלחה. אני עדין, בכיתה ח', בחינוך לפסגות ברמלה. החלום שלי זה לקבל תעודת הצטיינות, ואני הולך להסיק את זה שאני אכין שיעורים, אשקיע בלימודים ואחרוש על הכל. בכיתה ה' בחינוך לפסגות מדעות. החלום שלי הוא להיות מדענית. להיות מדענית זה לחקור את העולם, ובזה אני רוצה להיות. ולמשל בארצות הברית היה הוריקן, אז אני רוצה לדעת איך להיות יותר טובים בהוריקן. בשביל להשיג את זה אני אתאמץ ועוד ועוד להשתפר, אבל ממש להסתפר במדעים. שזה מאוד יעזור לי. כשאני אהיה גדולה, כשאני אהיה באוניברסיטה, אני אלמד את כל הדברים של מדעים, ככל שאני יכולה, כדי שאני אקשים את החלום שלי. קוראים לי שם אותה מכיתה ה', אני מרכז חינוך לפסגות לונה, וחלום שלי הוא להיות שחקן גדול רגל כמו רונלדו. אני צריך ללמוד אנגלית היטב ולהשקיע באימוני הכדורגל שלי.